שלום לכם, צופים יקרים, שבת שלום, פרשת נשוא. פרשה הזאת אנחנו מוצאים שמשה רבנו הקציב עגלות לשאת את המשכן. הנשיאים בעצם הביאו את העגלות שאיתם נשאו את המשכן במעבר ממקום למקום. היו 8 עגלות. 4 עגלות לבני גרשון ו4 עגלות לבני מררי, לשאת את קרשי המשכן ואת היריעות. לבני קהת לא נתן. לא נתן עגלות. כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. הוא לא נתן להם עגלות שנמשכות ונגרעות על ידי בקר, על ידי שברים, אלא הם צריכים לשאת על כתפיהם. והתורה מסבירה, כי עבודת הקודש עליהם, בכתף יישאו. עבודת הקודש לא מזלזלים על ידי שהביאו עגלות ולוקחים אותם, אלא אדם צריך להתאמץ ולשאת אותם על כתפיו. את השולחן, את הארון, את המזבחות, את המנורה, כל כלי הקודש. אז קודם כל, מזה לומדים, שכשאדם ניגש לעבודת קודש, הוא צריך לשאת אותה על כתפיו. הוא צריך להתאמץ, הוא צריך להבין שהוא צריך להיכנס בעובי הקורה. הוא צריך לטפל בעבודת הקודש, בשליחות הקודש. ולא לאפשר שהיא תעבור ככה על ידי העגלות, על ידי כל מיני פטנטים. אבל חז"ל, רבותינו, במסכת הערכים, למדו מכאן דבר מאוד מעניין, ואפילו תמוה. אומרת הגמרא, אין יישאו אלא שירה. שנאמר, שאו זמרה ותנו טוב, כי נו נעים עם נווה. שאו זמרה. אז גם פה, כעבודת הקודש עליהם בכתף יישאו, נושאים זמרה. ואומר, עוד פסוק, יישאו קולם ירונו, נושאים קול. זה לא נשמע לכם מוזר, תמוה? ברור שהכוונה כאן, בכתף יישאו, נושאים את הארון, את השולחן, את המזבחות, את המנורה. על הכתפיים, דרך הבדים, שנושאים בהם את הכלים. איך מכאן מגיעים לנשיאת קול, ולשירה, ולזמרה? ומכאן מביאה הגמרא ראיה למצווה שהייתה לנביאים, לשורר ולנגן. כאן המקור לנגינת הלוויים בבית המקדש. אין מקור אחר בתורה. אז אנחנו ניגש להסביר את המאמר הזה. אבל לשם כך, נעבור לגמרא אחרת, מסכת סוטה, בדף ל"ה עמוד א'. הגמרא מתייחסת לשני פסוקים שכתובים בספר יהושע, שמתייחסים למעבר ארון הברית, הכהנים ועם ישראל את הירדן. הירדן היה מלא על גדותיו כל ימות הקציר. זה היה נס העצום שעשה הקדוש ברוך הוא ליהושע, שגידל אותו בעיני העם, כמשה רבנו. בדיוק כמו נס קריעת ים סוף, אירע בירדן. אלא שכאן הכהנים נשאו את הארון, ארון הברית, ורק נגעו במים, המים נעצרו ועמדו נד אחד. וכל המים, שאר המים זרמו אל עבר ים המלח ונוצר חרבה. נוצרה חרבה במים, יובש. וכך הכהנים עומדים עם הארון בתוך מי הירדן, כאשר המים נחרטים מלמעלה ועומדים נד אחד, וכל ישראל עוברים את הירדן. זה היה נס עצום שכל העולם ראה אותו. אז יש שם שני פסוקים. פסוק אחד אומר, ויהי קהלות הכהנים נושאי ארון הברית השם מתוך הירדן, ניתקו כפות רגלי הכהנים אל החרבה, וישובו מי הירדן למקומם, והלכו כתמול שלשום על כל גדותיו. זאת אומרת, כאשר כל עם ישראל סיים לעבור, אז הכהנים גם הם עלו מן הירדן, רק ניתקו רגלי הכהנים מן המים, וכבר המים זרמו כתמול שלשום. ויש עוד פסוק. ויהי כאשר תם כל העם לעבור, ויעבור ארון השם והכהנים לפני העם. שימו לב, בפסוק הראשון כתוב, ויהי קהלות הכהנים נושאי ארון ברית השם. הכהנים שהם נושאי ארון ברית השם, עלו.
אבל הפסוק השני כאשר הוא כתוב, והי כאשר תם כל העם לעבור, ויעבור ארון השם והכהנים. מדוע הקדים את ארון השם לכהנים? אז אומרים חז"ל במסכת סוטה, שהארון נשא את נושאיו. נשא ארון את נושאיו ועבר. אז הביטוי של ארון השם לפני הכהנים, פירושו הארון נשא את הכהנים. זה ביטוי שגור, מפורסם. הארון, ארון הברית נושא את נושאיו. לא הם נושאים אותו, אלא הוא נושא אותם. לא פשוט להסביר את זה, שהארון נשא את הכהנים. אבל בואו ניקח דוגמה. הראש והכתפיים. מי נושא את מי? כלפי חוץ, הכתפיים נושאים את הראש. אבל באמת, הראש נושא את הכתפיים. אם אדם יקבל מכה בראש, הכתפיים לא יעזרו לו. אפשר לומר בלשון הלצה, שהראש שלנו הוא הענב, כדי לתת לכתפיים את הרגשה שהם נושאים אותו. אפשר לומר תמיד ככה על ראש משפחה, שהוא נושא את נושאיו. כלומר, זה נראה כאילו אנחנו נושאים אותו ועוזרים לו, אבל באמת, הוא נושא את כולנו. אז אהרון נושא את נושאיו. תחשבו רגע, כשאדם שר, מי נושא את מי? הפסוק אומר, שאו זמרה, אנחנו נושאים את השיר. כינור נעים עם נבל. יישאו קולם, אנחנו נושאים את הכל. אבל באמת, מי נושא את מי? השירה נושאת אותנו. מה הראיה? שכאשר אנחנו שרים בהתלהבות, אנחנו מתחילים לרקוד. אז מי נושא את הרגליים בריקוד? אדם לא רוקד סתם כך. ברגע שהוא שר, מתרומם על ידי השירה, אז הוא גם נושא את הרגליים. יוצא שהשירה נושאת אותו ואת רגליו. מה רצו חז"ל להגיד לנו? כי עבודת הקודש עליהם על בני קהת, בכתף יישאו. אתם חושבים שאתם נושאים את הארון? תדעו לכם שהארון נושא אתכם. אלמלא ארון הברית שהולך לפניכם, בשביל מה הייתם צריכים בכלל לצאת? כל המושג הזה שאנחנו כאילו נושאים את השם, אבל האמת היא, הוא נושא אותנו על כתפיו, ומעביר אותנו לכל מקום שאנחנו נושאים לשם. אז באמת השירה וארון הברית נושאים את נושאיהם, ולא רק הם. כל שליחות מצווה שאדם יוצא אליה, היא נושאת אותו. הוא נושא את השליחות, והוא הולך ממקום למקום. הוא צריך לעמוד בפני קשיים ולעבור את הקשיים האלה. אבל ככל שהשליחות היא יותר מרוממת, ככל שהשליחות היא יותר גבוהה, ככל שהמצווה היא יותר חזקה, כך היא נושאת את נושאיה. כלומר, אדם הולך לשליחות הזאת ברגליו מתרוממות, כי הוא יודע שהולך לקראת מטרת קודש, שהיא נושאת אותו. הנביא היה יוצא לשליחות קודש, והיה עושה את זה מתוך אנרגיות של נגינה. ויהי כנגן המנגן ותהיה עליו יד השם. אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. באמצעות הנגינה ובאמצעות השליחות, באמצעות המצווה, הנביא היה מתרומם ושומע את דבר השם ויוצא לדרך ולא פוחד מכלום. מפני שהמטרה שאליה הולך היא מטרת קודש. דרך אגב, המבחן של הנביא היה שהוא צריך לעמוד מול רוחות שערה, בדמיון, נבואים, מול רעידת אדמה, מול אש, כמו שיצא אליהו הנביא. רוח שערה, מפרק קרים ומשבר סלעים, לא ברוח השם, ואחר רוח רעש, רעש אדמה, לא ברעש השם. ואחרי זה אש, לא באש השם. ואחרי האש, כל דממה דקה. מדוע הנביא היה צריך לעמוד בכל התופעות טבע האלה, בדמיון, כלומר, הוא היה רואה את זה כאילו מציאות? כי זה בעצם
היה סימן, האם אתה מסוגל לעמוד מול אנשים שיפריעו לך לנבואה, מה יקרה אם העם לא יקבל את הנבואה שלך, האם אתה תתגבר על זה, אז בוא נראה אותך מתגבר על האש והרעש והאש. ואם הנביא היה מצליח לעמוד בכל זה, אז הוא שומע את כל השם ששולח אותו, ואז שליחות המצווה הייתה נושאת אותו על כתפיה. נמצא אהרון נושא את נושאיו, השירה נושאת את נושאיה, ושליחות המצווה נושאת את נושאיה. שבת שלום לכם ולהשתמע.